אמן. ויאמר אדוני לה, שני גויים בבטנך, שני לאומים ממעייך יפרדו, לאום מלאום יהמץ, ורב יעבור, ורב יעבור צעיר, וימנעו ימיה ללדת, ונתומים בבטנה, ויצא הראשון אדמוני כולו כעד ארץ שיער, ויקראו שמו עשיו, אחרי כן יצא אחיו, וידו חסד בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב ויצחק, בן 60 שנה, מלדת אותם. אמן. אמן. ויגדלו הנערים, ויעשיו איש יודע צעיד, איש שדה, ויעקב אשתם יושב אוהלים, ויהב יצחק את עשיו כצעיד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב, ויזד יעקב נזית, ויבוא עשיו מן השדה, והוא עייף, ויאמר עשיו אל יעקב, אל יתן לי נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, מכרך היום את בכורתך אני. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויאמר יעקב, ישבה לי כיום, וישבה לו, וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויאכל וישת ויקם וילך, ויקום וילך, ויבז עשיו את הבכורה, ויהי רעב בארץ מלבד הרעב הראשון שהיה בימי אברהם. וילך יצחק אל אבימלך מלך פלישתים גרר, וירא אליו אדוני ויאמר, אל תרד מצרימה, שכון בארץ אשר אומר אליך, גור בארץ הזאת, ויהיה עמך, ואברכך, הנך ולזרעך אתן את כל הארצות האל, והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך, והרביתי את זרעך כקרובי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האל, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי, מצוותיי, חוקותיי, ותורנותיי.